אפשר להתכנס קדימה, אני מודה מאוד. עוד כמה ימים בעזרת השם, חג הפורים, חג השמח ביותר בשנה. הנה, מה ימי הפורים האלה כתוב במגילת אסתר? אז כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם בחודש אשר נפל להם יגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. כן, אחת המצוות החשובות, יש ארבע מצוות עיקריות בפורים, זה קריאת המגילה, יש קריאת המגילה, יש את המשתה של פורים, ויש לנו מנות לרעהו, מתנות לאביונים ומנות איש לרעהו. במגילת אסתר לא כתוב כמה צריך לתת. לתת קצת, לתת הרבה, אם יש שיעור, אין שיעור, מה השיעור. זנו בזה הפוסקים. אז יש פה גמרא מאוד מעניינת. בגמרא הזאת יש פה שתי גרסאות. לפי שהדברים קצת מורכבים, להבין שתי הגרסאות, אנחנו נתחיל עם השיעור עם לימוד הגמרא. על פי גרסתו של רש"י, וגרש"י יש גם שתי גרסאות בגמרא, אחר כך הגרסה של הריטב"א, שזו גרסה שונה במהותה, ויש בזה תוצאות הלכתיות בשינוי הגרסאות. כתוב במשנה שמתנות לאביונים, שצריך לתת בפורים מתנות לאביונים. תנא רב יוסף, הגמרא מביאה, תנא רב יוסף, הוא משלוח מנות איש לרעהו. מנות בלשון רבים. שתי מנות לאיש אחד, כתוב איש לרעהו. ומתנות לאביונים, מתנות בלשון רבים, לאביונים, לשני אביונים, ומתנות לאביונים, זה שתי מתנות, אחת לאביון אחד ואחת לאביון אחר. יש ירושלמי אולי, זה שתיים לכל אחד, ולהלכה זה ככה, אחת לאביון אחד ועוד אחת לאביון אחר. אחר כך הגמרא מספרת לנו, רבי יהודה נשיאה, היה איש מאוד חשוב, היה נשיא, שדר לי לרבי הושעיה, אטמא דאיגלה תילתא וגרבה דחמרה. לא רע מה שהוא שלח, אטמא זה ירך של איגלה תילתא, ש... איגלה תילתא זה השלישי לבטן, זאת אומרת עגל, הירך של עגל שהוא הנולד השלישי, כנראה השלישי שנולד הוא הכי טוב. אני השלישי במשפחה שלי, כנראה שזה ממש טוב. עכשיו, הנה תלת, וגר בדחמרה, חבית יין, שרה גם חבית יין, רע, לא רע, זה יפה, זה קצת, זה מה, מה אתם אומרים? איך זה נראה לכם, מתנה הזאת? מרוקאי. מה? מרוקאי. מרוקאי, לא פרסי. אני אומר, זה די טוב, אבל תראה, אומרים שזה פרסי. תלוי לפי הגרסה. לפי רש"י, באמת זה לא. שלח לה, קיים בנו רבנו, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. יש כמה גרסאות מה כתוב במשפט הזה. אז יש גורסים, קיימת בנו רבנו משלוח מנות איש לרעהו, נקודה. ואז לא מבינים מה כל כך החידוש. הלא ברור שהוא קיים מצוות מנות לרעהו. הלא הוא שלח שני דברים, חבית יין וירך של עגל. מה החידוש? אז החידוש הוא שיוצאים ידי חובה גם על ידי משקה, לא רק על ידי אוכל. יש גרסה אחרת, כמו שכתוב פה. אתה קיימת בנו איש לרעהו ומתנות לאביונים. נתת לנו הרבה. בגלל שנתנו לנו הרבה, אז אתה בנו עם ניב, עם הבן שלי, אתה קיימת. נתנו אביונים וגם נתנו להם מנות. אפשר לחלק את זה, חלק מנה לקיים מצוות מנות לרעהו, וחלק מתנות לאביונים. יצאת ידי חובה, וגמרא ממשיכה אחר כך עם סיפורים אחרים. עכשיו, זה גרסה אחת, לפי רש"י. יש גרסה אחרת, לפי הריטב"א. לפי הריטב"א, באמת זה לא היה מתנה מרוקאית, זה היה מתנה פרסית.
כי ככה אומרת הגמרא. הגרסה ככה לפי הריטב"א, אני מתחיל את הגמרא מחדש עם גרסת הריטב"א. תני רב יוסף, משלוח מנות איש לרעהו, שתי מתנות לאיש אחד, ומתנות לאביונים, שתי מתנות לשני בני אדם. רבי יהודה נשיאה שדה אל רבי יושעיה, את מדאיגלטלתא וגר בדחמרה. הוא שלח לו, כמו שאמרנו, זה לא משתנה, עגל, סליחה, ירך של עגל וחבית של יין. אחר כך שלח לה, כי ים בנו רבינו מתנות לאביונים. זה לא נקרא מנות איש לרעהו, זה מתנות לאביונים. זה כל מה שאתה רוצה לתת לנו, ירך של עגל וחבית של יין. ואז אומר הריטב"א, שיש המשך בגמרא, רש"י אומר, לא גרסינן הדה שלח לאיהו, אבל לריטב"א גורף, שההדה שלח לה, אמרו לו שזה לא מספיק, אז הוא שלח מחדש, כן? אז מה הוא שלח, מחדש? עגלה טילתה ותלת גברי יין. שלושה עגלים ושלושה חביות יין. עגל שלישי, כל העגל ושלושה חביות יין. זה מרוקאי, זה מתנה, זה משהו. אז מה אתה רואה מכאן? יש הבדל גדול לפי הריטב"א. הלא, לכאורה, אדם יוצא ידי חובה, אם הוא שולח ירך וחבית יין, מה אתם חושבים? בסתום יוצא ידי חובה. למה אמרו כשכאן לא יוצא ידי חובה? רבי יהודה הנשיא היה עשיר. אז לפי העושר שלך, אתה צריך לתת מנות לרעהו. אם אתה אדם עני, אתה נותן מנה קטנה. אם אתה אדם עשיר, אתה נותן מנה גדולה. ואם מסתכלים טוב טוב, יש לשון הריטב"א, הוא כותב, פירוש שלא הייתה יקרה תשועה בעינה, ואמר שאינו מתנה לאדם כמוהו, ולא יצא ידי חובה משלוח מנות איש לרעהו. אדם עשיר ששולח ירך וחבית יין, לא יוצא ידי חובת מתנות איש לרעהו, כן? זה צריך להיות חשובה בעיני המקבל. או, איזה שאלה יפה, אתה שואל אלדה. אז באמת, יש קודם כל, אתה רואה מהפשט דברי הריטב"א, שצריך להיות לפי הנותן. אבל יש, אם אתה קורא טוב, טוב, טוב בדברי הריטב"א, ואמר שאינו מתנה, סליחה, לא הייתה עיקרה התשועה בעינה, אמר שאינו מתנה לאדם כמוהו. מקבל. אז אפשר גם להסביר לאדם כמוהו למקבל. אבל עיקר הדבר הוא לנותן. אתה לא יכול לבקש מעני לתת, הוא רוצה לתת מנות לרעהו לרוטשילד, שמה הוא ייתן, אדם פשוט. אז יש פה ספק, זה גם בפירוש הריטב"א. אז מה שברור, שלפי הריטב"א לכאורה, הערך של המתנה היא צריכה לפי היכולת של הנותן. האמת היא, כן? אפשר להסיק מפה לפי הריטב"א שאפשר לקיים באדם אחד גם מתנות לאביונים וגם משלוח מנות? לא. אי אפשר, זה לפי רש"י אפשר, לפי רש"י, לפי הגרסה של רש"י. לפי הריטב"א הוא שלח לו, הוא שלח עוד פעם אחר כך, אז הוא אמר לו, קיימת עכשיו גם מתנות לאביונים. אבל הוא לא יודע אם הוא היה אביון, אני לא יודע. אתה אמר לו, קיימת מתנות לאביונים. לא, אבל לפי הריטב"א זה היה להגיד, מה אתה חושב שאנחנו אביונים? קיימת בנו, אתה בנו קיימת את הלאביונים, רצית לקיים מנות לרעהו, אז זה כל כך קטן שזה מנות לאביונים מה שנתת לנו. זה הפירוש לפי הריטב"א. אז בגלל הדברים האלה, אז הסיקו אחרונים שיש מצווה לתת מנה גדולה כפי יכולת הנותן. הדברים האלה מובאים גם בביאור הלכה. עכשיו אני רוצה להתווכח ודאי מבחינת הלכתית על הדבר הזה, שהגמרא הזאת הוא לא הובא לא בריף ולא בראש ולא ברמב״ם ולא בשולחן ערוך.
איך הם הבינו את הגמרא הזאת? אולי הבינו אותו כרש"י, ולומדים מכאן שגם משקה הוא, שגם משקה אתה יוצא בעניין מנות לרעהו, אבל שהמתנה קשורה ביכולת של ביכולת של הנותן, כמין קורבן עולה ויורד. השיר צריך להביא קורבן בהמה, הוא קצת עני אז הוא מביא עוף, יותר עני הוא מביא קמח, הוא מביא מנחה. ברוך אתה מלך, הוא ידור שפון ירד. אמן. ארה זה דווקא יין או כל משקה? כל משקה, זה לא כתוב יין. לא, כתוב פה יין. כן, פה כתוב יין, אבל כתוב ירח, אז אנחנו צריכים לתת ירח של עגל שלישי. אני אגיד לכם את האמת, מה שאני חושב פשט הגמרא. הגמרא הזאת היא באמת מאוד מאוד חשובה, אבל סך הכל היא אגדתה, היא לא גמרא הלכתית. ואני רוצה להסביר לכם באמת למה לא יהיה כתוב בגמרא או בשולחן ערוך את השיעור. כי מצד אחד ודאי שהריטב"א צודק, ומצד שני, ודאי שהוא צודק, זה הריטב"א, אבל שנית, אני לא חושב שהריטב"א הוא באמת כיוון להלכה, הוא כיוון לפרש את הגמרא. הוא כיוון לפרש, אז רב יהודה אמר לו, לא נתת לנו מספיק, אין? מה, אדם כמוך צריך לתת, צריך לתת יותר. יש באמצע, בהמשך הגמרא, יש סיפורים כאלה, אין? סיפורים כאלה, נתת ככה, אם אתה עכשיו נשיא, ואתה ממשיך לתת כאילו שאתה אדם פשוט, ואנחנו נתת קצת, ומישהו יחזיר לך הרבה. זה אגדתות מה שקרה שם. אין ללמוד מכאן הלכה. אבל אין ללמוד מכאן הלכה, אבל יש כן ללמוד ערך, ערכים. ואני רוצה להסביר לכם נקודה מאוד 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 חשובה. והיא באמת גמרא במאמצי הדף למד ג' עמוד א', אבל אנחנו פה צריכים להבין. כשיש שיעור במצווה, זה הגדר ההלכתי של המינימום. זה מה שאדם, זה המינימום, צריך לאכול מצה בפסח. אתה צריך לאכול כזית. אכלת כזית, חתיכה קטנה, יצאת ידי חובה. צריך לספר ביציאת מצרים. אמרת, זכר ליציאת מצרים, יצאת ידי חובה. צריך שמישהו ישאל שאלה, מה זה? והוא אומר, אתה יודע מה, לזכור יציאת מצרים, יצאת על ידי מצוות אגדה. אמרת כי עד שמע שחרית וערבית, ראינו בגמרא במסכת מנחות, כמה פעמים ציטטנו אותו, קיימת מצווה והגית בו יומם ולילה. ככה צריך לקיים את המצוות לימוד תורה, ככה צריך לקיים מצוות אכילת מצה. אדם חולה, לא עלינו, אז בשביל זה יש את השיעור. אתה אוכל בדיוק הכזית לפי ה... שיעור כך נאה, שזה הכי קטן ולפי הנפח ולא לפי גרמים, שזה עושה עוד יותר קטן. הנפח של כזית, בן אדם חולה, יכול, קשה לו לאכול, אז אתה אוכל את המינימום, יצא ידי חובה, נפש כי תקריב מנחה. כמו אומר את רש"י על הפסוק נפש כי תקריב מנחה, למה כתוב נפש כי תקריב? למה לא כתוב אדם כי תקריב מנחה? כי מי מקריב מנחה? אני. מחשיב אני כאילו הקריב את נפשו. אז אין לנו לחפש שיעור, לא כתוב בגמרא שיעור, לא כתוב בשולחן ערוך שיעור, כי אין שיעור. מי שלא יכול, ייתן כמה שפחות, ייתן משהו. משהו, ודאי, זית, אני לא חושבים שאדם יצא ידי חובה על ידי שהוא נותן, נגיד, חתיכה אחת של שוקולד. נראה באמת, זה כלום, זה פחות מכזית, זה משהו. מסתובב יותר ממשהו, כל אחד מבין את זה. אבל לא כתוב שיעור, כי באמת אין שיעור. כי זה נגד כל העניין המהותי של פורים. מה אנחנו רוצים פורים? להרבות אהבה. תשלח חתיכת סוכר, קוביית סוכר למישהו, זהו, זה לך. אני צריך לשלוח לך מתנות,
איך קוראים לזה? מנות איסלריו. שתי קוביות סוכר. זה מין אחד, יש מחלוקת עם פעמיים מין אחד, זה שתי מנות. קוביית סוכר וקוביית שוקולד. בסדר? או איך קוראים לזה? סוכריה אחת. זהו, נשלח לך חבילה. אנחנו לא היה כמה ימים, אני טיפלתי בילדים שלו להביא אותם לבית ספר. אני סבא קצת, לא סבא מפנק כזה, אבל לא רציתי יותר מדי בעיות עם חמישה ילדים קטנים, אז אני הבאתי כל פעם שוקולד. אז נתתי לילד אחד, היה כמה חתיכות שוקולד, כמה ריבועים, איך קוראים לזה? קוביות, כמה קוביות שוקולד. ואתה יודע מה זה ילד גיל, לא יודע, בגן שלוש, לא יודע, ילד גיל שלוש. אז זה ארבע קוביות, לקח קוביה אחת, לקח סקית פלסטיק, ושם את הקוביה הזאת בסקית פלסטיק, אמר, זה בשביל נועם. אני לא יודע מי זה נועם, כנראה חבר שלו בגן. ילד, זה היה. זה כמו שאני הייתי נותן 10,000 שקל תרומה למישהו. אתה יודע מה, ילד גיל שלוש, מקבל ארבע חתיכות, ארבע קוביות שוקולד, לוקח קובייה אחת לתת לחבר שלו. לחבר שלו, זה לא יפה? יפה. אז אני חושב שהוא עושה את זה בפורים, הוא מקיים את המצווה, מנות איש לרעהו. זה מה שיש לו, יש לו ארבע קוביות שוקולד, נותן קובייה אחת. אבל ודאי שזה לא ככה שצריכים לקיים את המצוות. לכן בכלל השאלה, מה השיעור, היא שאלה לא טובה. מה אתה שואל מה השיעור? תיתן ברוחב, תיתן באהבה, תיתן בחיבה, מה שאתה יכול, מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה. בסדר? אבל רבותיי, זה מה שאני רוצה פה להסביר את הדבר הזה. וכדי לחזק את זה, נביא את הגמרא במסכת בבא מציע. הרבה פעמים הגמרא הזאת מובאת בכל מיני הקשרים. אז אשר יעשון אומרת הגמרא הזו לפנים משורת הדין. דאמר רבי יוחנן, לא חרבה ירושלים אלא שדינו בו דין תורה. שאלת הגמרא, דין בגיסטה? צריך ללכת להחקאות? ודאי שצריך לדון דין תורה. אלו אמה שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא עבדו לפנים משורת הדין. ברגע ששואלים את השאלה, מה המינימום שאני נותן בשביל לקיים מצוות מנות איש לרעהו, אתה לא קיימת את המצווה. אתה לא עושה את זה מאהבה. אתה לא עושה את זה מאהבה. וזה הכל. אתה לא את הילד ינון שבגיל שלוש. אין זה צער שנותן, נותן מכל הלב. אחד מהחתיכות של שוקולד שקיבל מכיר סבא שלו. אז זה הדבר הזה. אני גם לא בטוח שהריטב"א עצמו התכוון להלכה, התכוון לפרש את הגמרא. זה מה שהרב הושעיה אמר לרב יהודה הנשיאה. אתה לא קיימת, מה אתה מתקמצן? לא יפה שאתה מתקמצן, אבל ודאי שחבית יין וירך של ירך, אתה מקיים מצוות מנות לרעהו, זה לא קצת. זה קצת בשבילו, בשביל הבן אדם המקבל, זה באמת לא מה שצריך לעשות. אבל כל הגמרא הזאת אגדת, מלמד אותנו שאנחנו צריכים לתת את המנות איש לרעהו בצורה יפה, בצורה אהבה, באהבה, בלי לחשבן את השיעור. ברגע שאתה מחשיב מה השיעור, אתה זהו. אז אם השיעור הוא כזית, או שלושה כזיתים, או שלושה ביצים, אז אני אספור שלוש ביצים כדי לתת את המנה איש לרעהו, ופספסנו את המהות של המצווה. אבל למה הוא משתמש במילים ולא יצא ידי חובה? אני צריך להגיד, ולא אביד קייאות, לא יודע. כן, אני אומר, זה מה הוא מסביר, מה שאמר, זה לא מה שהוא פוסק, אלא הוא מסביר את הגמרא. הוא אומר, זה מה שכתוב בגמרא, קיים בנו מתנות לאביונים. אתה לא קיימת מנות לרעהו. אז הוא מסביר את הגמרא, זה מה שהם אמרו בלשון, זה פורים גם כן, בלשון הלצה. הוא מסביר את הגמרא, הוא לא אומר שככה הלכה, בשבילנו הלכה למעשה, שצריך לתת שלושה חביות יין ועגל שלם. זה
ואני, להפוך את הריטווה שהוא חולק וחידש נגד כל הראשונים, נראה לי שזה קשה. הריטווה פירש פה את הגמרא. פירש פה את הגמרא, לא כמו רש"י, אין מה החידוש ברש"י, ראינו שני אפשרויות, הוא פירש את הגמרא אחרת, כי הרש"י שינה את הגרסה, אולי רש"י באמת לא רצה את הגרסה הזאת, כי באמת זה לא הגיוני להגיד שבן אדם לא קיים מצוות מנות לרעהו, אם הוא נתן ירך, הוא אמר, איך קוראים לך, יריב אמר שזה מתנה מרוקאית, כן? אז ייפגעו המרוקאים אחר כך, שאומרים להם שזה כלום. עכשיו, עם מה שהסברתי עכשיו, אני רוצה לתרץ לכם. תראו, אני רוצה לתרץ קושיה שהבית יוסף שואל. הבית יוסף שואל על פירושו של רש"י. בסוף הגמרא כתוב, אביי בר אבין ורב חנינא בר אבין מחלפי סודתיו לעדדת. רש"י אומר, זה אוכל עם זה בפורים של שנה זו, ובשנייה סועד חברו עמו. והגמרא הזאת הובאת להלכה, אבל לא עם פירושו של רש"י. עם פירוש שיש פה שני ידידים, איך קראו להם? כתוב את השמות שלהם. אביי בר אבין ורבי חנינא בר אבין. כן, שני, אולי זה השני אחים, אני לא יודע, כי שניהם הם בר אבין, והם החליפו סודותיו. אז איך, בלי רש"י, איך מבינים? מה זה החליפו סודותיו? אביי נתן לרבי, סליחה, רבי חנינא, ורבי חנינא נתן לאביי. אז לאף אחד לא עלה כלום. אני עשיתי את הסודה בשבילי, שלחתי אותו לחבר שלי. החבר שלי עשה את הסודה בשבילו, והוא שלח לי. אז כל אחד שלח, וקיימו ככה את המצווה, מתנות איש לרעהו. רש"י לא פירש ככה, כי באמת לא קיימת כלום. לא, אתה עשית תואם, זה החלפה. זה כמו שאתה הולך לסופר, אתה משלם, אתה מקבל משהו. לא נתת כלום. אם אני אתן לך חתיכת בשר, ואתה מחזיר לי חתיכת עוף. זהו, אני אוהב עוף, אתה אוהב בשר, מה הבעיה? אף אחד לא נתן לאף אחד. לכן רש"י לא הסביר ככה. איך רש"י הסביר? רש"י הגדול. רש"י, איך הוא הסביר? אף על פי שלא מקבלים אותו להלכה, אבל באמת בשמיים הוא צודק. רש"י הסביר שאתם יודעים מה הכוונה, שבאמת בשנה הראשונה אביי הזמין את חברו אצלו בבית. בשנה אחר כך, זה החבר שהזמין אותו הביתה. אז למה לא רוצים לקבל את הפירוש של רש"י? כי אם ככה, זה הבית יוסף שואל, אז המוזמן לא קיים את המצווה. האם אתה אומר שהוא בעצמו שלח למישהו, אז בשביל מה הסיפור? זה הקושה של הבית יוסף. קושה של הבית יוסף היא מצוינות. כל פעם שיש קושה של הבית יוסף, זו קושה מצוינת. כן. לפי רש"י יוצא שאם האדם בא ויחליף את הסעודה שלו, כאילו לאדם אסור לשלוח מנות למי שנתן לו? כן. באים אצלי, אני מכין כל מיני, איך אומרים, חבילות. מי שמגיע, זהו, תקבל. אבל לפעמים זה פחות, לפעמים זה יותר. זה לא בדיוק שהם מחליפים את הסעודות. זה לא החלפה. זה... זה מתגלגל, כן? מתגלגל. אז ככה. אבל האמת היא, אני חושב שרש"י התכוון לדבר הבא. אבל בשביל זה לא להלכה. רש"י התכוון, מה זה מנות איש לרעהו? שיהבה בין אחד לחברו. אז אנחנו, הפורים הזה, אנחנו אוכלים ביחד אצלי. שנה הבאה אנחנו אוכלים ביחד אצלך, שניהם קיימו את המצווה, מתנות איש לרעהו. זה לא משפטי, לכן לא קיבלו את רש"י. כי ברגע שאתה רוצה לתת הגדרה משפטית, אז כמו שרוצים למצוא שיעור, אז רוצים גם כן, אתה יודע, הגדרה משפטית זה כמה אני צריך לתת, לקיים את המצווה. כמו כמה צריך להיות גדול האתרוג שלי, כדי, עם כאגוז, או איך זה האתרוג, זה יכול להיות כאגוז, או כביצה. או כביצה. אני צריך לדעת מה אני צריך לעשות. אז בראש הזה, ההלכתי, המשפטי, אז אי אפשר לקבל דברי רש"י.
אבל רש"י מבין מה הכוונה, הכוונה שאנחנו ביחד, אוכלים ביחד, מראים אהבה זה בזה, השנה אני מזמין אותך, שמה הדבר אתה מזמין אותי. זה לא להלכה, זה להלכה, צריך כל אחד לתת, יש פה את ההגדרות ההלכתיות. אבל כוונת רש"י בפירוש הגמרא, נראה שזה אולי הכוונה של, הכוונה של הגמרא, וזה אנחנו סיימנו את החלק הראשון של השיעור שלנו. אז מנות לרעהו, יש לנו שיטת הריטב"א, שהרבה אחרונים אומרים כדאי לחשוש עליה, שצריך לתת לפי הנותן, ואולי גם לפי המקבל, מעיקר הדין ודאי אין צורך לזה, אבל צריך לתת, לקיים את המצווה באהבה, כל אחד לפי יכולתו, מנות יפות באהבה, ולא לספור אם זה כזית או שני כזיתים וכו'. המצווה זה לאדם אחד, לאדם אחד תיתנו משהו יפה, ואתם תבחרו את הבן אדם שאתם בסכסוך איתו. כן? זה הסכסוך איתו. מי שאתם יחסים טובים, הוא לא ייפגע אם יקבל. תדעו לי כמה אנשים נותנים, אז כמה אדם יכול לתת. אז, אבל למי שאתם מסוכסכים איתו, תשלחו לו, איך קוראים לזה, משלוח מנות. ככה יוצחים אהבה בין הבריות. לא רעיון טוב? זה המרות, זה מה שהרמב״ם כותב. הרמב״ם כל כך יפה, הרמב״ם הזה, אז שהוא כותב, לכן חייב אדם לשלוח שתי מנות של בשר או שני מיני תבשיל או שני מיני אוכלים לחברו, שנאמר משלוח מנות איש לרעהו, שתי מנות לאיש אחד, וכל אמר במשלוח לרעהו משובח. זה הכל. ואם אין לו מחליף עם חברו, זה מה שראינו לפני כן. להחליף, להרבות אהבה וחיבה בין הבריות, מהות של פורים. לעשות שלום עם כל אדם שאנחנו מסוכסכים איתו. עכשיו אני רוצה לעבור לחלק השני, זה לגבי מעות לביונים. לגבי מעות לביונים, דווקא שם הריטב"א מאוד מקל. הוא אומר שתי פרוטות. פרוטה לעני אחד, ועוד פרוטה לעני אחר. אני לא הבאתי לכם את כל הדברים, אבל הפרי מגדים, הוא לא קיבל דבר ריטב"א, כנראה לא ראה אותו. והפני מגדים כותב רשאי ניתן מאכול ומאכול ולא מצאתי כעת כמה ישו מתנות. זאת אומרת, לא כתוב, ככה אומר הפני מגדים. ירא לי דלכתחילה צריך לתת מתנה לאביון, דבר הוא ליהנות ממנה בפורים. מאכל או מעות שיכול להוציא בפורים. זאת אומרת, הוא אומר, זה צריך להיות לא פחותה. הבנה כל כך אמיתית בפשט הכתובים. מתנות לאביונים, לתת מתנה, לתת, לא... לתת, מצווה לתת. הנה נמוך חנוז אומר, קיים מצוות מתנות אביונים, יוצא חצי שקל, כך. קיימת את המצווה שלי. עוד, יש עוד אני? עוד אני. יכול לקיים את המצווה. עוד חצי שקל נותן. זה המצווה של מתנות לאביונים? ודאי שזאת לא המצווה מתנות לאביונים. מתנות לאביונים זה לתת. השיעור לא כתוב. הוא באמת, אם אדם אין לו נתן פקודה, זה כמו הילד שנתן את הקוביית שוקולד שלו, מקיים בזה גם מתנות לביונים וגם מנות איש לרעהו, הכל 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 מקיים. אבל מי שיש לו צריך לדאוג לעניים, שיהיה טוב לעניים, זה מה שצריך, צריך לתת ביד רחבה. אז אומר לנו הפרי מגדים בהיגיון שלו, שדבר ברור לפי דעתו, אף על פי שזה לא כתוב, שלא צריך להסתפק בפחותה. ואת הראשון, הריטב"א אמר לנו שפחותה מספיקה. והיות שלא כתוב בהלכה, ומי שאין לו, באמת, אפשר לסמוך על הריטב"א. אין דבר הריטב"א כי לא כתוב בשום מקום מה השיעור. אבל הדברים של המהות, שוב, הדברים של הפרי מגדים הם כל כך הגיוניים. אבל הבאתי לכם תשובה ארוכה של הנודע ביהודה. תשובה מאוד מאוד יפה. ובזה הוא מסביר רש"י קשה בתורה. זה לא לעניין מתנת לאביונים של פורים, זה לעניין מה צריך לתת, איזה כמה חלה צריך לתת לכהן, אבל מיד יהודה הזה למדו עיקרון לכל מקום. וכל כך יפה הנודע ביהודה הזה. הוא היה מאוד מאוד גאה בחידוש שלו, והוא כותב שם בהתחלה,
הוא כותב שאף אחד לא קדם אותו, הוא אומר אני, מה שברור למעלתו שאין לך לה שום שיעור מן התורה, אין אני מסכים עמו לחלוטין. ויש לי לומר בזה דבר חדש, לא קדמני בזה שום מפרש או פוסק. רק כתבו בסוגריים אחר כך, שהדברים שלו כבר כתובים בראשונית. אז מי שכתב את זה אמר, והוא תומע מאוד על רבינו. אומר, אל תתמה על רבינו, תגיד כל הכבוד לרבינו, שהוא התכוון לדברי קודמיו. אנחנו לא חייבים להגיד חידוש שאף אחד לא אמר. אם אף אחד לא אמר, אולי זה לא אמיתי. אבל ברגע שאתה רואה, הוא לא ראה בספרים, כי מה ראה את הספרים? היה מצטט מהספרים. הוא לא ראה, ואמר, מספרה זה נפשי, אמר מספרה שלו. אז זה שמחה גדולה, כשבן אדם, או מפרש, ככה היה לנו הבוקר, עם הריטב"א, לא הבנו כל כך, אתה פירשתי באיזושהי צורה, ואחד מישהו הביא איזשהו ריטב"א שם, שזה שונה מהריטב"א עם הגאות למטה, ובריטב"א הזה היה, פירש כמו שפירשתי, שמחתי מאוד. למה שמחתי מאוד? כי ידעתי, וואי, כנראה שייתכן שמה שפירשתי אמיתי, עדיין לא בטוח ב-100%, אבל ייתכן שזה נכון, אתה רואה שמישהו אחר כבר פירש ככה. אז אין בזה שום בושה שלא, אין חובה שבן אדם ידע, יראה את כל הספרים. אתה היה לא בית הספרייה הגדולה, לא כל הספרים שבעולם. כמו שלפחים מגדים, לא היה לו ריטב"א על מגילה, כי היה לו ריטב"א על מגילה, הוא לא היה, הוא היה כותב שהריטב"א כתב פחותה. אז הספר, מוסד הרב קוק לא היה, הספר ריטב"א מגילה לא יצא לאור, ולכן הוא לא ידע. זה בסדר, זה לא עבירה שלא לדעת. לא לדעת. עכשיו, כותב פה דברי, איך קוראים לו, הדודה ויהודה, דבר מאוד מאוד יפה. בשביל זה נקרא את הפסוקים של חלה, והפירוש של רש"י, והקושי שיש בפירושו של רש"י. כתוב ככה בתורה. דבר אל בני ישראל ואמרת להם מבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה. והיה באוכלכם מלחם הארץ תרימו תרומה להשם. זה החלה, זה תרומה להשם. ראשית ארוסותיכם חלה תרימו תרומה, כי תרומת גורן כן תרימו אותו. זאת אומרת זה כמו תרומה, החלה יש לו קדושה כמו תרומה. ראשית ארוסותיכם תיתנו להשם תרומה לדורותיכם. רש"י אומר כי תרומת גורן, שלא נאמר בו שיעור, זה כמו תרומה. ותרומה לא כתוב בתורה שיעור. אדם יכול לתת חיטה אחת, הוא פותר את כל הקרי כולו. ולא כתרומת מעשה שנאמר בישור, תרומת מעשה לתת עשירית. הלוי צריך לתת עשירית עם מה שהוא קיבל. אבל חכמים נתנו שיעור. לבעל הבית אחד מ-24, נתון אחד מ-48. הרב רש"י, מן התורה אין שיעור, רבנן יש שיעור. תיתנו להשם תרומה, כתוב עוד פעם תיתנו להשם תרומה בפסוק. למה כתוב עוד פעם תיתנו? לפי שלא שמענו שיעור לחלה, נאמר תיתנו, שיבוא כדי נתינה. זה צריך להיות נתינה חשובה, אז לא מבינים. לפני רגע אמרת שמן התורה מספיק חיטה אחת. חכמים נתנו שיעור. רק הרט"א אומר שהתורה עצמה היא אמרה שצריך לתת משהו חשוב, אי אפשר חיטה אחת. אז אפשר חיטה אחת? אפשר חצי כזית של עיסה? או צריך משהו חשוב יותר מן התורה? זה קשה, קשה גדול. מסביר לנו הנודע ביהודה וקדמו ראשונים, ולכן לתורת אמת מה שהוא אמר לנו. אומר הנודע ביהודה, רבי יחזקאל לנדו מפראג, הוא אומר לנו ככה, גם בתרומה וגם בחלה יש שתי מצוות. יש מצווה אחת שהיא להוציא את החלה או את התבואה מדין תבן. כדי להוציא צריך לקחת משהו, להפחיש משהו. ויש מצווה אחרת שצריך לתת את זה לכהן. לתת לכהן, אתה לא יכול לתת פירור לכהן. אפשר לתת פירור, זה לא נקרא לתת. צריך לתת משהו חשוב. משהו חשוב. אז כמה זה משהו חשוב? אז זה משהו חשוב, לא כתוב בדיוק משהו חשוב, אבל זה משהו חשוב. אז המשהו חשוב לא תלוי כמה עיסה יש לך. אם יש לך עיסרון אחד,
יש לך קילו אחד, 20 קילו, 100 קילו, כדי להוציא את זה מטבל, מספיק גרגיר אחד. אחר כך אתה צריך לתת לכהן, כדי נתינה, משהו שאפשר לעשות עם זה משהו, משהו. אחר כך, אחרי זה, יש לנו, לחכמים אמרו, שלא מספיק כדי נתינה, נגיד, יש לי ביצים, שלושה ביצים, לא, צריך יותר, צריך אחד מ-24 או אחד מ-28. אז זה גם נכון שאחד מ-24, אחד מ-48 זה מדרבנן, וזה גם נכון שמן התורה מספיק חיטה אחת, וזה גם נכון שמן התורה, אם כתוב לתת, צריך לתת משהו ראוי, משהו שיש לו חשיבות. וכך אמרו האחרונים, כך הוא גם כן במתנות העליוניים, כן? מתנות, כתוב שצריך לתת, אז צריך לתת, כן? אם אתה נותן חצי שקל, לא נתת כלום, כי אפשר לעשות פום או 10 אגורות. נתת 10 אגורות, אולי זה שווה פחותה 10 אגורות, אבל זה לא שווה כלום, מה אתה יכול לעשות עם 10 אגורות? אתה לא יכול לעשות כלום, אפילו סיגריה אחת אי אפשר לקנות עם 10 אגורות. אז מה אפשר לקנות עם זה? חבילת שוקולד, 6 שקלים, 7 שקלים, אז אתה אפילו לא יכול לקנות על זה קוביה אחת, אתה יודע, הרבה מדברים על שוקולד היום. אז כך, לא לעשות כלום, אין לזה שום חשיבות. הדברים האלה הם הגיוניים. אף על פי שמי שאין לו, זה כמו הריטב"א, יוצא על ידי פחותה הוא נתן, משה. כי לא כתוב, לא במשנה, לא בגמרא, לא בשולחן ערוך כמה צריך לתת. אבל ודאי שנשמת ההלכה, הרצון של התורה, זה כמו שכותב הנודע ביהודה. צריך לתת משהו שבאמת ישמח לב העני, ולא משהו שהוא אין לו ערך וחשיבות. לכן אנחנו מסכמים את השיעור שלנו היום, שאפשר, אם רוצים לחפש, אפשר למצוא שהשיעור הוא הקטן ביותר שיש, הן במתנות לאביונים, הן במנות איש לרעהו. ראינו שיש אחרונים גדולים שפרשו והרחיבו את השיעור. האחרונים על פי הריטב"א שצריך לתת לפי היכולת של הנותן, לגבי מנות לרעהו, הנודע ביהודה לגבי מתנות לאביונים, שזה יהיה נתינה אמיתית, וודאי שככה צריך לנהוג למעשה. צריך לנהוג למעשה, לתת משהו שהוא באמת משמח ליבו של המקבל. זה לא שאתה נותן משהו לקיים איזושהי מצווה, המהות של המצווה הזאת היא להרבות רעות בין אדם לחברו, זה אחד, והדבר השני זה לעזור לעניים, ורמב״ם רביתי לכם גם את הרמב״ם, שכותב שצריך להוציא יותר כסף למתנות לאביונים ממה שאדם הוציא מנות איש לרעהו. עכשיו בהרבה יישובים, כמו ביישוב כוכב יעקב, יש אפשרות לתת כסף ליישוב, והוא מחלק לשמו שאתה רוצה, אם אתה נותן 180 שקל, אז הוא נותן בשמך לכל תושבי היישוב. בכל מיני מקומות עושים את הדבר הזה. יפה מאוד. אבל צריך, זה צריך, זה טוב, הם עושים עם זה דברים טובים, נותנים בסדר, זה בסדר גמור. אבל צריך גם כן לקיים את המצווה כמו שצריך, לכל הפחות לאדם אחד, לתת משהו יפה, מכובד, שכנו עם הלב שלנו, או שקנינו עם הלב שלנו, ולתת ולהרבות חיבה, כי כל העניין הזה להרבות חיבה בין איש לרעהו, ולא להפוך לזה למשהו שאתה נותן דרך משהו אורגן שמאבד כל הנשמה של מהות המצווה, ויש לך שאלה. מה שהרב אומר שזה נכון למשלוח מנות רק? זאת אומרת, מתנות לאביונים אחורה... לא, מתנות לאביונים אפשר לתת, ודאי. אפילו יותר טוב לתת בצינה. לדוגמה, לתת לקופת העיר כוכב יעקב, שאנחנו מחלקים הנחה למי שצריך בפורים עצמו. זה מצווה, זה ודאי מצווה גדולה. זה ככה צריך לעשות, אתה לא צריך להכיר את העני. זה שני דברים שונים.
אתה צריך לשמח לב ואני, אתה משמח אותו יותר, אם הוא לא יודע מי ה... מי נתן לו, מי ה... וזה דווקא אם זה מארגון, אז יותר מכבד אותו, כי זה יותר... זה לא שפלוני נתן לו. אבל לגבי מנות, איש תרם... מה? הוא לא דשני, ותראו, אז אין לזה אחדות. לא, זה שני דברים שונים. זה העניין אחדות, זה מנות איש לרעהו. מתנות לאביונים, זה כדי לשמח את ליבם, שיש להם אוכל כמו שצריך, ועוד קצת כסף בצד בשביל להשאיר אותו, בשביל שבוע אחרי פורים, או בשביל הקניות של פסח, וכן הלאה. תודה רבה רבותיי, על ההקשבה.